דלת המקהלה הראשונה, מופרדת מהמקהלה השנייה, היא דלת עץ גדולה הפונה לפתח המזבח ודומה לה מאוד. ובשש שורות בחלק העליון יש 4 איכונות עץ משובצים שנב, והם מימין לשמאל. מרקוס הקדוש היא שליח, הפטריארך הראשון של אלכסנדריה, לאחר מכן ישו, עמנואל, לאחר מכן הבתולה, ולבסוף פטרוס השליח הקדוש. לפיכך, שורה זו משמשת כמחזיק איכונות. אנו מוצאים את פטרוס הקדוש עומד בין הצמחים. הוא מזוקן, ונושא מגירה בידו השמאלית, ומניח את ידו הימנית על חזהו. ואז אנו מוצאים את מריה הבתולה, המיוצגת בעמדה הקדמית, עם כמה צמחים משני צדדיה. לגבי ישו, הוא מופיע בצורה של צעיר ללא זקן. ידו הימנית עולה לאות ברכה. הוא אוחז בידו השמאלית את התנ"ך, וראשו מוקף בעילה זוהרת מצוירת פנימה. דמות של צלב עם 8 איברים, ומתחתיו. רגלו השמאלית של ישו היא דרקון או נחש, שהוא צאצא של האישה שמחצה את ראש הנחש. לבסוף, אנו מוצאים את צנת מרק השליח, מזוקן עם זקן מחודד קצר, ומחזיק את ידו. יד שמאל היא ספר, כלומר בשורת מרקוס, ומרים את ידו הימנית. לאחר מכן נמצא 5 שורות המייצגות עיגולים דומים, והשורה השלישית מייצגת סצנות צמחיות מסביב, צורת מעוין. בתוך המעוין הזה ישנו צלב עם 8 צלעות. בשורה הרביעית יש איתור בצורת פרח מעליו, 2 עיגולים קטנים המכילים 2 צלבים. יש דמיון רב בין השורה השלישית לבין החמישית, אבל במקום לקבל צורת מעוין, אנו מוצאים כאן צורה מלבנית. ידית הדלת עשויה מתכת, והיא גם בצורת צלב עם 8 צדדים. צלב 8 צדדים זה נפוץ יותר בכנסייה הסורית. פרק ב'